שלום, אני איבי, הגעתם לערוץ של איבי. היום אני אראה לכם איך בונים את הפורטל לגיהנום. שימו לב, זה לא עובד בסורווייבל, זה עובד רק בקריאיטיב. התחלנו. עכשיו אני אראה לכם איך עושים את זה. תקפידו להיות באמצע כשאתם בונים את הקוביות הגדולות, אוקיי? ואז תקפצו למעלה, ומאיפה שאתם התחלתם את הקוביות הגדולות האלה, תתחילו גם את העיניים פה, ולפי הסדר, כמו שעשיתם את הגדולות, אחר כך תעשו את הקטנות, באותו סדר שעשיתם, וזה נדלק. וקפצתי, וזה באמת מוביל לפה. אם אהבתם את הסרטון, אז תעשו לי לייק ותירשמו לערוץ שלי כמנויים. ביי!